מתקדמים הוא הולך, הולך לרבי חנינה בן דוסה. רבי חנינה בן דוסה ידע, יש ענבה, ענבה זה דבר אחד, אבל כשהיה נחש, היה שיחה ארון, בחור, מה עשה רבי חנינה בן דוסה, הוא הוריד את הנעליים ושם את הרגליים, הוא יודע שהקדוש ברוך הוא מקבל את תפילתו. אין הערוד ממית, אלא החטא ממית. יש אנשים כאלה, לא כולם. לא, זה יחידי סגולה, אולי בימינו אין כבר, זה בסדר, קיבלתי. אבל זה הלכה, הלכה פסוקה, לא עושים נפילת אפיים. אתה רוצה לעשות נפילת אפיים? ואתה אדם חשוב? תעשה את זה בבית, לבד. אבל לא בפני קהל ועידה. אני לא מבין מה זאת אומרת. כאילו איך, מה זאת, יש אדם כזה שהוא כל כך חשוב, שאפילו הקדוש ברוך הוא נכנע אליו? לא, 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 אדם חשוב, אסור לו. אדם חשוב, אסור לו לעשות נפילת אפיים מאפיים. אלא אם כן, הוא נענה. למשל, אבא חלקיה, לא יודע אם היה בישיבה, ראש המדברים בישיבה, הבקיע הגדול בכל הבא, אולי, לא יודע. זה לא מסופר, רק מסופר אחד. היה דבר אחד, אנחנו יודעים עליו. היה מתפלל, תפילתו הייתה מתקבלת. כן, מסופר שהתנאים הראשונים, כשהיה תענית, רק היו מורידים את הנעליים לעשות עינוי של תענית, נכון? הלא בתענית, אחד מהדברים זה נעילת הסנדל, רק היו מפשיטים את הסנדל, מה היה קורה? מיד היו יורדים גשמים. האמוראים אומרים, אנחנו מתפללים, ובוכים ומתפללים, ולא קורה שום דבר, כן? אנשי אמונה עבדו, באים בכוח מעשיהם, גבורים לעמוד בפרס, דוחים את הגזרות. אז היו אנשים שכאלה, נכון שהם זה מעט, זה מעט. אולי, בסדר. אבל היו ימים שבאמת היו אנשים כאלה, ואתה מכיר את עצמו, מה צריכים להתבייש. אם אדם יודע שאולי, אולי, גם רבי חייא. רבי חייא הוא שני בניו, כן? כשרבי חייא הזמינו את הבנים שלו להיות חזנים, מה קרה? כן? היו אומרים, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, משיב הרוח, מוליד הגשם, היו גשמים, רוחות, עד שבא אליהו הנביא ו... וגירש אותם, כולם ברחו, למה היה אומר מחיי המתים והיה מחיי המתים. אז אנשים מכירים את עצמם, זה מדרש, זה אגדה, אבל ככה מסופר. אז אתם מכירים, יש אנשים שם מתפללים, קשור למחר. נכון שאנחנו רחוקים מזה, אז אנחנו לא מכירים את זה, אז זה נשמע קצת מוזר, מי בזה, ככה היה, כן בבקשה. בדורנו היה נגיד לפני הגירוש, שאנשים אמרו שהתפללו ולא נהנו. נכון. גם גדולי הדור. כן, נכון. כן, נכון, אבל מצד שני, מסופר רבי אברהם סבא. זה לא טוב שהם היו... לא, להתפלל מותר. מי אמר שעשו להתפלל? נפילת אפיים. מה שעשו זה לעשות נפילת אפיים. יש את החוויה, פישוט ידיים ורגליים בפני קהל ועדה. גם רבי אברהם סבא היה בימי גירוש ספרד, בימי גירוש פורטוגל. הוא מספר כשהייתה בעיה של גשמים, לא היו גשמים. שנה אחת, אז בא המלך... לקח את כל היהודים, גירש אותם מחוץ לעיר. אמר לי, אם אין גשמים, זה בגלל שאתם לא מתפללים. כן, אנחנו רוצים, ברבי פני תבל וסבא את העולם כולו מטובח. כשאנחנו מתפללים, אנחנו לא מתפללים רק לארץ, אנחנו אומרים, ברבי את העולם כולו, וסבא את העולם כולו מטובח, שאין גשם יהיה בסוף לכל העולם. גירש אותם מהמדינה, והם התחילו לבכות החנונים. ביום שאחריו, אומר לבי אמר סבא, ביום שאחריו התחילו לרדת גשמים, הזמין אותם למלך. אמר המלך, אתם צריכים להתפלל בכוונה, אתם לא מתפללים בכוונה, אז לא יורד גשמים. אז אמר רבי אברהם סבא, לנו הגשם, הגשם של עם ישראל, כן? אז היו אנשי אמונה שהיו מתפללים והיו נענים. אבל לא כולם, וזה רב היה עדיין צעיר. רק הגיע לבבל, היה צעיר לימים. אז היה צעיר לימים. אז לא כל גדול, כשהוא צעיר עדיין מגיע למדרגה, אז יש תהליך של התפתחות. בכל אופן, זה סוף הסוגיה. הגיע הזמן, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רק תלחצו על הכפתור האדום. הגיע, אתה רוצה, לא, אבל, אז תמשיך. אז דבר תורה קצר. אוקיי, כתוב בפרשה, כן? בלשון הזה, אברהם אבינו מתחיל להתווכח עם הקדוש ברוך הוא, ויש פסוק, יש בן עזרא על הפסוק, כתוב ככה. ויאמר אדוני, נמצא בסדום 50 צדיקים בתוך... מה כתוב? בתוך העיר, כן? 50 צדיקים, ונסעתי לכל מקום בעבורם. אומר לבן עזרא, מה זה בתוך העיר? הוא אומר שהם יראים את השם בפרהסיה. כך אומר לבן עזרא, הם צדיקים, אדם, מניע תפילין בבית, אומר ברכות פרח, אבל יוצא לחוץ או מתפילין, אומר ברכה, מסתכל על ימין השמאל, שאומר ברכה, שלא ישמעו אותו. אומר,
מה? אז הוא מביא פסוק מירמיה, ואני אקרא לכם את הפסוק, ואתם תבינו את, את הזה. זה בירמיה פרק, כן, פסוק א', כתוב, שוטטו בחוסות ירושלים, אומר ירמיה הנביא, תסתכלו, תלכו בחוס, וראו נא ודעו ובקשו ברחובותיה, תלכו לכל הרחובות, אם תמצאו איש, רק איש אחד. אני רוצה למצוא איש אחד בירושלים. עושה משפט, מבקש אמונה. איש אחד לא תמצאו. אז רד"ק, הוא שואל שאלה דירה, אומר, רד"ק, איך אפשר להגיד את הדבר הזה? כן? והנה אמר דוד בספר תהילים, נתנו נבלת עבדיך מאכל לעוף השמיים, בשר חסידיך לחייתו ארץ, במפורש. החסידים היו מתים, הצדיקים היו מתים, אז איך ירמיה יכול להביא, להגיד כאן, שוטטו, וראו נא ודעו ובקשו ברחובותיהם תמצאו איש. הלא דוד המלך מעיד שהיו חסידים וצדיקים שמתו על קידוש השם. אז מה? אז זה דבר כל כך יפה. זה האבא של הרד"ק, רבי דוד קמחי, אבא שלו היה מי? רבי יוסף קמחי, אומר ככה. כי ירמיה אמר בחוסות ירושלים. מה אומר ירמיה? שוטטו בחוסות ירושלים. ואמר ברחובותיה כי החסידים שהיו בירושלים היו מתחבאים בבתיהם. היו צדיקים, היו חסידים, אבל היו יוצאים בחוץ עם התפילין, היו לומדים תורה, היו זה הכל, לא, למה? ידעו אם יצאו לחוץ, מה היה? מה אתה עם התפילין האלה, הפרימיטיבי הזה, אתה לא בסדר, ומה עם עכשיו תפייה דתית והתהילים, לא רוצים להיות לא תהילים ולא שום דבר. אז היו צדיקים בפנים. אם הצדיקים בפנים, הזכות שלהם לא עוזרת להציל, נכון? אבל אם הצדיקים בחוץ, אף על פי שאתם רשעים, אבל אתם מוכנים לקבל את הצדיק בקרבכם, אתם מעודדים אותו, אתם זה, מקדמים אותו, בסדר, אנחנו לא כמוך, אבל זה בסדר, מכבדים אותך, זה היה מציל אתכם. אז זה מה שאומר הרב אברהם בן עזרא, אומר, אם אמצא בסדום 50 צדיקים בתוך העיר, בתוך, באמצע, בחוץ, אפשר? לא, אין. אז אני לא יכול להציל אתכם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. יעקב ברוך.